גבירותיי ורבותיי, כבוד נשיא המדינה מר יצחק הרצוג ורעייתו הגברת מיכל הרצוג. ערב טוב לכולם, ותודה שאתם כאן איתנו במשכן לעברית, אירוע מיוחד לכבוד שבוע הספר העברי, שמתקיים זאת השנה השלישית ברציפות. אדוני הנשיא, זה כבר חזקה מבחינה הלכתית, בשיתוף פעולה בין בית הנשיא ובית אביחי. אירוע מוקדש השנה לציון 100 להולדתו של אחד מגדולי המשוררים העבריים, יהודה עמיחי, שנולד בגרמניה ב-1924 ונפטר בירושלים בשנת 2000, כשעטור תהילה ישראלית, אבל לא פחות מכך תהילה בינלאומית. בשנה שעברה, מי מכם שהיה פה זוכר, ציינו 150 שנה להולדתו של המשורר הלאומי חיים נחמן ביאליק. ובמובן הזה, המעבר ליהודה עמיחי הוא פשוט ומתבקש. אם ביאליק היה המשורר הלאומי עבור המדינה שבדרך, יהודה עמיחי הוא המשורר הלאומי של דור המדינה. נושא הלפיד שהעביר ביאליק הוא מי שהצליח לחבר בשירתו את האישי ואת הלאומי. יש פה כיסא, כמובן, לכבודם של החטופים. כיסא צהוב, ואי אפשר לפתוח ערב חגיגי כזה של שירה עברית בלי להתייחס למציאות הקשה והכואבת שאנחנו חלק ממנה. בספר האחרון של עמיחי, פתוח סגור פתוח, יש מחזור מדהים שנקרא דיוק הכאב וטשטוש האושר. משהו שנראה לי כולנו מרגישים, אבל יהודה עמיחי הצליח לתת לו מילים. הוא כותב שם ככה: אני חושב על הדיוק שבו בני אדם מתארים את כאבם בחדרי רופא. אפילו אלה שלא למדו קרוא וכתוב מדייקים. זה כואב מושך וזה כואב קרוע וזה מנסר וזה שורף וזה כאב חד וזה כאה. זה פה, בדיוק פה. האושר, כתב יהודה עמיחי, מטשטש הכל. זה שיר שעוד ממשיך ומחזור מופלא, ובסופו של המחזור הוא מבקש לדבר על האושר באותו רמת דיוק של כאב. אבל אנחנו עכשיו לא בתקופה של אושר, אנחנו בתקופה של כאב. וגם אתמול שמענו את הצמד המילים האכזרי הזה הותר לפרסום, כאשר שני חיילים של צה"ל נפלו בקרבות בצפון הרצועה. אני חושב שעמיחי שלחם במלחמת העצמאות ואיבד את חבריו בקרובות וכתב שוב ושוב על התחושות שלו כמי שהיה חלק מהמלחמה הזאת, הוא באמת המשורר הנכון לרגע הזה, לזמן הזה. אני רוצה לקרוא ברשותכם שיר קצר, קינה, מכתם, אחת הכינות המפורסמות שעמיחי כתב, היא מוקדשת לדיקי, חברו ומפקדו שנפל בקרב בתש"ח. גשם בשדה קרב. גשם יורד על פני רעי, על פני רעי החיים אשר מכסים ראשיהם בשמיכה, ועל פני רעי המתים אשר אינם מכסים עוד. התמונה הזאת היא של רעים, הלוחמים של השכול האישי הזה, שהוא גם כמובן שכול לאומי, מלווה אותו, מלווה את כולנו בארץ הזאת. ופעם אפשר לשמוע גם מדינאים ומנהיגים מצטטים את השיר הזה בנאומים שלהם. אבל כחלק מירידת הדורות זה כבר די נדיר לשמוע מנהיגים ישראלים מצטטים שירה עברית, לא אלתרמן ולא שלונסקי ולא ביאליק ולא לאה גולדברג. אבל יש אחד שכן מצטט וקוראים לו נשיא המדינה, וכבוד עבורנו. אז בתור נציג השירה העברית בתוך עולם המדינאות, אני מתכבד להזמין כבוד נשיא המדינה יצחק הרצוג. שלום לכולכם. חברתנו נשיאת בית המשפט העליון לשעבר אסתר חיות ובן זוגה דוד, נשיאת קרן אביחי הגברת מם ברנסטין, יושבת ראש חבר הנאמנים של בית אביחי, הגברת אליסה פריד, מנכ"ל בית אביחי, הדוקטור דוד
רוזנסון, היועץ האקדמי של בית אביחי, הפרופסור אביגדור שנן, משפחתו של יהודה עמיחי, אלמנתו חנה וילדיו דוד ועמנואלה והמשפחה המורחבת, קהל יקר. בתור אוהב מושבע של השפה העברית ושל התרבות הישראלית, אני מתרגש בכל שנה לקראת שבוע הספר העברי. ירידי הספרים המסורתיים, דוכני הוצאות הספרים בכיכרות הערים, מוספי הספרות המיוחדים בעיתונים וביקורי היצירה העברית שהניבו יוצרות ויוצרי ישראל בשנה החולפת. וכך גם היה השנה שהשבוע, שבוע הספר החל לפני מספר שבועות. אך השנה האווירה שונה, כשאנחנו במלחמה קשה שגובה מאיתנו מחירים כה כבדים, קשה שלא לחשוב על הביטוי, התותחים רועמים והמוזות שותקות. ובכל זאת, אני מאמין בכל ליבי שהתרבות העברית, הרוח, ההגות והיצירה, ובמיוחד התרבות הכתובה המילולית, אינה מסתכמת בפעילות פנאי אסקפיסטית, השמורה לזמנים של שקט ושלווה. הספרות והיצירה העברית כרוכות לבלי יותר בחיי האומה, בחיי עם הספר, מימים ימימה. ככל שננסה לעקוב אחר ההיסטוריה של הספרות העברית, כן נלמד על עמנו ועל עצמנו. במשך מאות בשנים, דורות של מחברות ומחברים עבריים סיפרו לנו את הסיפור שלנו, ועזרו לנו לדייק ולנסח את התחושות והדילמות העמוקות ביותר שלנו. הם הניחו תשתית לארון הספרים שבנה את דמותנו כעם, ועלינו לנצור ולקדש אותם, גם בימים קשים, ולמעשה במיוחד בימים קשים, כמו אלה שלנו. אחד מהם, שהיום אנו מציינים 100 שנים להולדתו, הוא יהודה עמיחי. שעליו שזכה להכרה ולהערכה עמוקה ורחבה בארץ ובעולם, העיד על עצמו בענווה שהוא כמשורר איננו אלא, ואני מצטט, החייל הפשוט, חייל הרגלים של הספרות. על אף כישרונו הפואטי, עמיחי ביקש להביא את השירה אל היום-יום. הוא חיבר את ירושלים של מעלה עם ירושלים של מטה, דרך ירושלים של אמצע, כפי שהוא ניסח. ובשיריו הביא את הנביאים והגיבורים המקראיים להסתופף יחדיו עם הירושלמים הפשוטים בדוכני הפירות והירוקות בשוק כשווים בין שווים. הוא קשר ביד אומן בין קדושה לבין חול, בין כאבי ההגירה והעלייה של דור ההורים ושלו עצמו, לבין השורשים העמוקים שהיכה בארצנו. בין ערכים ורעיונות על זמניים, לבין האהבה הכנה שלו לכאן, לעכשיו, לחיים עצמם. הוא היה משורר ענק, שייצג כתיבה אישית כל כך, כזו שמצליחה לעורר הזדהות אצלנו, הקוראים, דווקא בחוויות הפרטיות ביותר שלנו. הוא השכיל לדעת, כפי שכתב, ואני מצטט, שבארץ הלוהטת הזאת מילים צריכות להיות צל. לא כי הן מנחמות ומאפשרות לברוח, אלא כי הן מאפשרות לנו לראות את המציאות בעיניים טובות יותר, חכמות יותר, רגישות יותר. ואני חייב לומר שאני חש בעומק ליבי שזו השעה שבה אנו זקוקים לדברים הללו בדיוק, למילים של יהודה עמיחי, לרוחו, לקסמו. אנחנו בימים מאתגרים ובתקופה מאתגרת, גם עבור עולם היצירה והספרות העברית. ובימים כאלה חשוב לומר, מדינת ישראל צריכה לעודד ולחזק את הספרות והקריאה באופן אקטיבי. לחזק מפעלי יצירה, ביקורת ומחקר. לתמוך ביוצרות ויוצרים צעירים וותיקים כאחד. לבצר את מעמד הספריות הציבוריות ולקיים אירועי תרבות העוסקים ביצירה הספרותית המקורית, המקומית. בשל כך אני גם מודה לך ומברך אותך, כבוד הנשיאה של בית המשפט העליון לשעבר, השופטת אסתר חיות, על כך שהסכמת להיות יושבת ראש פרס ספיר, ואני יודע שאת בעיצומם של קריאה של כמה מאות ספרים.
אז אני מאחל לך הצלחה. עשרות, נו, זה גם זה טוב. כי הספרות עושה אותנו אנשים טובים יותר, כי היא מחברת אותנו למסורת יהודית עתיקת שנים. והיא, בל נשכח, ערוץ שדרכו נוכל לאחד ולחבר את העם בישראל, כי הדרך אל הלבבות עוברת בסיפורים ומילים. אך לצערי, לא רק הדרך לאחדות הלבבות עוברת במילים. גם הדרך הרעה, הקשה, המטלטלת ומעוררת החלחלה לעתים, הדרך לשנאה ולחורבן עוברת במילים. כי המילה עלולה להיות קטלנית. בשבועות האחרונים אני נחרד שוב ושוב, ממילים מהסוג הגרוע ביותר, רוויות בשנאה, רוויות באלימות, שנזרקות לחלל האוויר במרחב הציבורי שלנו, ללא אחריות וללא מחשבה. היום שמעתי שוב מילים מזעזעות כאלה, שנאמרו כחלק ממתקפה שפלה על איריס חיים, אמו של יותם חיים, זכרו לברכה, מילים שכמובן לא אחזור עליהם כאן. עצם העובדה שאני צריך בכלל לדבר על זה, כשאנחנו באמצע מלחמה, ביום שמשפחות אהובות שחרב עליהן עולמן, תומנות בבתי העלמין הצבאיים את היקר להם מכל, מעורר בי חלחלה קשה ובושה קשה. אבל כשהמשפחות השכולות מבקשות ממני שוב ושוב, אני חש חובה לזעוק את זעקתן ותחינתן שקורבנם לא היה לשווא. כשהשיח הופך להיות אלים כל כך, כשאנשים מאשימים זה את זה בבגידה, כשקבוצות מסיתות ומאשימות זו את זו, בניסיון לפורר ולהחריב את המדינה, ברור לכולנו שמשהו נורא קורה כאן. משהו שמתחיל בעלילות מילולית, אבל אני חושש שממש לא יסתיים שם. אנחנו בתקופה כל כך רגישה, כואבת, מתוחה, ואסור לנו לשכוח שהאויבים המרים והאכזרים שלנו חוגגים כשהם שומעים ורואים אלימות ושנאה עיוורת כזו בתוכנו, ברחובות, באולפנים, בחדרי הוועדות והדיונים ובכל מרחבי הרשת. אסור, פשוט אסור, שאמירות מהסוג האלים ביותר, ובעיקר האשמות מפורשות או מרומזות בבגידה, נגד משפחות חטופים ומשפחות שכולות, נגד הרמטכ"ל ומפקדי צה"ל וגופי הביטחון, נגד נשות ואנשי תקשורת, נגד מערכת המשפט והשופטים, נגד חברי כנסת ושרים, נגד ראש ממשלה מכהן, יהפכו לדבר שבשגרה, לדבר שאדישים כלפיו ולא מוחים עליו בתקיפות. שיהיה ברור, אין לי כוונה לעשות השוואה או סימטריה מזויפת. לא כל ההתקפות שוות בחומרתן. וביקורת, מחאה והפגנה הם זכות דמוקרטית קריטית. אין כנגד השלטון ואין בעדו. אבל אנחנו חייבים לשים גבול לאלימות המילולית והשנאה שמביאות אותנו לעברי פי פחד. כמו שאמרתי פעם אחר פעם, גם בתקופת הממשלה הקודמת, אלימות מילולית היא המילימות לכל דבר, והאשמות בבגידה יכולות להביא לרצח. אמנם לא למדנו כלום מההיסטוריה שלנו? מכובדיי, ציטוטים רבים משירי עמיחי הפכו למטבעות לשון גנריים, השגורים בעברית הישראלית שלנו. וקשה לבחור רק ציטוט אחד לחתום בו את דבריי. אבל דווקא בהקשר למה שאמרתי, אחד מהמטבעות האלה שכמעט נשחקו אבל עדיין קולעים ומדויקים כל כך מהדהד בראשי כבר תקופה ארוכה, תקופה שבה הלכידות הישראלית כל כך נחוצה לנו כדי שנוכל לבנות ולהיבנות יחד אחרי השבר הגדול. על כן הרשו לי במעמד הזה לצטט שיר אחד מוכר ואהוב במיוחד של עמיחי. מן המקום שבו אנו צודקים לא יצמחו לעולם פרחים באביב. המקום שבו אנו צודקים הוא רמוס וקשה כמו חצר. אבל ספקות ואהבות עושים את העולם לתחוח, כמו חפרפרת, כמו חריש, ולחישה תשמע במקום שבו היה הבית אשר נחרב. מי ייתן שנשכיל ללמוד את השיעור הזה, שלימד אותנו מורנו ורבנו, יהודה עמיחי, זכרו לברכה. תודה רבה לעמלים על האירוע החשוב והשמח הזה.
בראש ובראשונה לבית אביחי על צוותו והנהגתו שעושים עבודה נפלאה ושהשותפות עמה משמחת ומעשירה אותנו בכל שנה ושנה. וכמובן לכם, משפחת עמיחי היקרה, שנושאת כל השנה את נער הזיכרון ליהודה הגדול מכולם. חג ספר שמח לכל עם ישראל. תודה רבה. במקום שבו אנחנו צודקים. האירוע הזה מתקיים כאמור כחלק משיתוף פעולה בין בית אביחי לבית הנשיא, שנמצא בסך הכל במרחק של פחות מקילומטר, אני חושב, אווירית. בית אביחי הוקם בשנת 2007, מיוסדה של קרן אביחי, ואני שמח מאוד להזמין את מי שמתכלל את כל המקום על פעולותיו המורכבות והמבורכות למען הספרות והשירה העברית, דוקטור דוד רוזנסון. בבקשה. כבוד נשיא המדינה יצחק הרצוג, רעייתו הגברת מיכל הרצוג, הגברת מם ברנשטיין, יושב ראש קרן קשת, הגברת אליסה פריד, יושב ראש קרן אביחי ובית אביחי, נשיאת בית המשפט העליון בדימוס, השופטת אסתר חיות, משפחת עמיחי, אורחים יקרים, אוהבי הספרות העברית, מכובד כולם. זאת השנה השלישית ברציפות שבה בית אביחי מתארח כאן, במשכן הנשיא, לאירוע משותף לכבוד שבוע הספר העברי. השנה אנחנו מבקשים להעמיד במרכז הבמה את דמותו של המשורר יהודה עמיחי. במילות 100 שנה הולדתו, להראות עד כמה שירתו חיה ורלוונטית מתמיד. נדמה שמאז השבת השחורה ב-7 באוקטובר, אנו מחפשים מילים לאחז בהם ומראות המלחמה, הכאב והגבורה. אני ורבים אחרים מצאנו את המילים שהיפסנו בשירתו של עמיחי. מצאנו אותן מקראות בלוויות החיילים מודבקים על הקירות הרוסים בקבוצים. קראנו שירים שכתב על הקרבות על הנופלים במלחמת העצמאות, ולצערנו, נדמה כאילו הם נכתבו עכשיו. בכתיבתו היטב עמיחי לחבר את האישי עם הלאומי, את היהודי עם האוניברסלי, את האהבה עם המחמאה. כפי שהוא כתב בשיר, בארץ הלוהטת הזאת מילים צריכות להיות צל. והמילים שלו הם צל מרפא, המביא נחמה בימים קשים. עמיחי אמנד נולד בוורצבורג שבגרמניה, מאז גיל 12 ועד לפטירתו הוא גר וכתב בירושלים, שאותה הגדיר בשיר כעיר נמל על שפת הנצח. כמי שמתגורר בירושלים כבר 12 שנים, והולך באותם רחובות עליהם כתב עמיחי, אני יכול להעיד שירתו מצליחה לתפוס את מרכבותה של ירושלים, את היופייה ואת הקושי שבה, את הקודש ואת היומיומי, את הנוף העירוני ואת הנוף האנושי הייחודי בעיר. זוהי שירה הזמנית שנקראת נהדר בעברית ובתרגומים לשפות רבות ושונות. בית אביחי הוא מוסד ירושלמי, אך ראה בעצמו שגריר נאמן של התרבות היהודית-ישראלית לא רק בארץ, אלא גם ברחבי תבל. התפקיד שלקחנו על עצמנו חשוב דווקא עכשיו, בעת המלחמה, מול קולות הגולניים המבקשים לבטל התרבות שלנו. מולם אנחנו מבקשים להחמיש דרך הספרות והשירה את היופי, העומק והמורכבות של הסיפור הישראלי. שירת יהודה עמיחי מבטאת הפרויקטים שונים שבית אביחי יוצר בארץ ורחבי העולם. שירתו מובאת ככל צלול אנושי, יהודי וחכם, שמצליח לשבור את החומות ולגעת בלבבות, כפי שרק שירה גדולה יודעת לעשות. מי שהקדים להגיע למשכן הנשיא היום,
רק קבוצות נוער וצעירים של בית אביחי במעגלי לימוד של שירה ומחשבת ישראל בעקבות יהודה עמיחי כאן על הדשא בבית הנשיא. עמיחי היטב לקחת את ארון הספרים היהודי לשלב אותו בצורה מתוחכמת בתוך שירתו. והיה לי תענוג לשבת מהצד ולהזים כיצד הנערים והנערות עברו מהתנך על שירת עמיחי ומשם על חייהם כאן בארץ. אנו בבית אביחי מאמינים בכוח של הטקסטים לחבר את החברה, לטפח אותה, להשפיע עליה ועל המתרחש במציאות. אדוני הנשיא, כמה טוב להתארך כאן במשכן, להעלות יחד את הספרות, את השירה העברית על ראש שמחתנו. בשם בית אביחי אני מבקש להודות לך ולגברת הראשונה על שאתם פותחים את משכנכם לתרבות היהודי ישראלי. אני מבקש לשלוח מכאן תפילה לבשורות טובות, לאחדות בעם ישראל, לשחרור החטופים, לרפואת הפצועים ולעילוי נשמת ההרוגים. תודה רבה. מי שהיה פה בשנה שעברה זוכר שדויד סיפר על זה שאנחנו רוצים לעשות פרויקטים בינלאומיים שקשורים לשירה וספרות עברית. זה נהיה הרבה יותר קשוח ומורכב מאז השביעי באוקטובר. אבל אנחנו יכולים היום לשתף אתכם בטיזר אחד קטן מתוך הפרויקט הזה, וזה פרויקט שקשור למאה שנה ליהודה עמיחי, שנעשה גם בעזרתה של עמנואלה, שעוד מעט תדבר. לפני חודש נסענו לניו יורק וצילמנו את ניקול קראוס, אחת הסופרות האמריקאיות החשובות ביותר היום, בעלת המחבר של המאסטרפיס בעיניי, תולדות אהבה. ואתם תראו אותה פה קוראת שיר נפלא של עמיחי ליום הולדתי, עם קצת אנימציה, והמטרה שלנו היא להפיץ עוד המון המון סרטונים כאלה, עם המון המון גיבורי תרבות, לא החשודים המיידיים, לאו דווקא יהודים, אבל כן אנשים עם אורך רוח ויכולת לגעת במקומות רחבים דרך הרשתות החברתיות. אז ניקול קראוס. Thirty-two times I went out into my life, each time causing less pain to my mother, less to other people, more to myself. 32 times I've put on the world, and still it doesn't fit me. It weighs me down, unlike the coat that now takes the shape of my body and is comfortable and will gradually wear out. 32 times I went over the account without finding a mistake, began the story but wasn't allowed to finish it. 32 years I've been carrying along with me my father's traits, and most of them I've dropped along the way so I could ease the burden. And weeds grow in my mouth, and I wonder, and the beam in my eyes, which I won't be able to remove, has started to blossom with the trees in springtime. And my good deeds grow smaller and smaller, but the interpretations around them have grown huge, as an obscure passage of the Talmud, where the text takes up less and less of the page, and Rashi and the other commentators close in from every side. And now, after 32 times, I am still a parable with no chance of becoming its meaning, and I stand without camouflage before the enemy's eyes, with outdated maps in my hand, in the resistance that is gathering strength and between towers, and alone, without recommendations, in the vast desert. זה מדהים שזה נשמע טוב גם באנגלית. אולי לא כמו בעברית, אבל זה נשמע מהמם וטבעי וקולח בעברית, באנגלית כמו בעברית. יש איתנו הרבה אורחים חשובים היום, אבל החשובים ביותר היא משפחת עמיחי, חנה עמיחי, אלמנתו, דוד ועמנואלה. ואנחנו בעצם ננסה עכשיו להגיע לעיקר הערב, שזה בקשה צנועה מכל אחד מהדוברים, לבחור שיר של יהודה עמיחי ולדבר עליו מעט. עכשיו, עמנואלה, שהיא כיאוגרפית ובמאית ואישה מוכשרת מאוד, יכלה לעשות בחירה מאוד מאוד קלה. אם אני הייתי בוחר את השיר שאבא שלי כתב על זה שנולדתי,
לא יודע כמה מכם זכו שאבא שלכם יכתוב עליכם שיר על היום שנולדתי. זה שיר מדהים, הוא נפתח במילים: ביום שבו נולדה ביתי לא מת אף איש בבית החולים, ועל שער הכניסה היה כתוב: היום הכניסה לכהנים מותרת. זה שיר ארוך ויפה. אבל מנואלה במקום זאת החליטה שהיא רוצה לקרוא שיר של אבא שלה על קהלת. אנחנו לא נתווכח. בבקשה. תודה רבה. האמת היא ששיר עליי זו דווקא הבחירה הקשה. אז אחר הצהריים טובים לכולם. כבוד הנשיא מר יצחק הרצוג ורעייתו הגברת מיכל הרצוג, תודה לכם שאתם מארחים אותנו כאן במשכנכם היפהפה, ושהזמנתם אותנו לציין יחד את 100 שנה להולדתו של אבינו יהודה עמיחי. ותודה לצוות בית הנשיא וצוות בית אביחי על ארגון והפקת האירוע המחמם הלב הזה, ולכל המוזמנים המכובדים והקהל שהגיעו היום. ב-1924 נולד אבי בעיר וירצבורג שבגרמניה. כשהיה בן 12, עקב עליית הנאצים לשלטון, עלה עם כל משפחתו המורחבת לישראל, לפתח תקווה. והוא סיפר אז שאז זה באמת היה איזה פתח של תקווה. וכמה שנים אחר כך עברה כל המשפחה לירושלים, ומאז הוא חי בעיר הזו, כתב בה, יצר בה, אהב בה, הקים בה משפחה, עד יום מותו. הוא היה קשור מאוד לארץ הזו. הוא לחם כחייל במלחמותיה, הוא אהב בנופיה, הוא נאבק כשראה אי צדק נעשה בה. הוא חי בארץ הזו חיים מלאים, והוא כתב את חייו. כשהתחלנו לחשוב על 100 שנה להולדתו, אז בתחילת 2023, לא דמיינו שתפרוץ מלחמה. לא דמיינו את השבעה באוקטובר, לא את ההרוגים, הנרצחים והחטופים. אני נשאלת מדי פעם, מה אבא היה אומר על המצב? ואני תמיד עונה שאני לא יודעת. אבל אני כן יודעת, ואבי גם אמר בעצמו, שהוא תמיד קיווה ופעל לשלום באזור הקשה והמורכב הזה. וכאדם שלחם במלחמות על הארץ הזו ואיבד את חבריו, וכמשורר והאדם הרגיש שהוא היה, הוא חשף גם בשירתו עד כמה המציאות היא מורכבת ומרובדת. המילים שלו עכשיו מהוות מקור נחמה לרבים, ביטוי לכאב בלתי נתפס של אובדן, אבל גם ביטוי למשאלות לב ולרגעים של אהבה, ואפילו לתקווה. אני מוצא את עצמי, כמו בהרבה תקופות, אבל בתקופה האחרונה יותר, חוזרת הרבה לשירים שלו, מחפשת אולי מה הוא היה אומר על המצב ובכלל, והמילים שלו לנוכח המציאות מקבלות משקל רב. אני שומעת הרבה בתוכניות רדיו, טלוויזיה, אז איך ממשיכים? מראיינים, שואלים משפחות, משפחות שואלות, אנשים שואלים, איך ממשיכים? והשיר הזה שבחרתי היום, ומצאתי את עצמי קוראת בו בתקופה האחרונה הרבה, קצת נתן לי תשובה על זה, אז אני אשתף בו. אדם בחייו. אדם בחייו, אין לו זמן שיהיה לו זמן לכל, ואין לו עת שתהיה לו עת לכל חפץ. קהלת לא צדק כשאמר כך. אדם צריך לסנוע ולאהוב בבת אחת. באותן עיניים לבכות ובאותן עיניים לצחוק. באותן ידיים לזרוק אבנים ובאותן ידיים לאסוף אותן. לעשות אהבה במלחמה ומלחמה באהבה. ולסנוע ולסלוח ולזכור ולשכוח ולסדר ולבלבל ולאכול ולעכל את מה שהיסטוריה ארוכה עושה בשנים רבות מאוד. אדם בחייו אין לו זמן. כשהוא מאבד, הוא מחפש. כשהוא מוצא, הוא שוכח. כשהוא שוכח, הוא אוהב. וכשהוא אוהב, הוא מתחיל לשכוח. מות תאנים
ימות בסתיו, מצומק ומלא עצמו ומתוק. העלים מתייבשים על האדמה, והענפים הערומים כבר מצביעים אל המקום שבו זמן לכל. תודה רבה. איזה תשובה זה לשיר העתים של קהלת, את לטעת ואת לעקור נטוע. המון המון שירים של יהודה עמיחי הולחנו במהלך השנים, עשרות. אחד המוכרים בהם, שיר שהוא מוכר בביצוע הדודאים, אבל נדמה לי שהדבר המעניין ביותר בהקשר שלנו, הוא שהוא מאפשר לנו לדמיין את החיילים שלנו רגע אחרי המלחמה. פה, מעיין ואלון, בבקשה. שלום. שבא למחנה שיער נשאר ארוך ובלי מענה אינני שומע אותך ברעש הגובר שיערך ארוך נערה שיערך הקצר כל הקיץ איתנו דרכים לפרוח בתוך האדמה סבלנית וצבו כוח חזרתי אלייך אבל הייתי אחר זרח ארוך נערה זרח הקצר הרוח שיברה את העץ העץ את הרוח היו להם הרבה אפשרויות זמן לנוח הגשם יורד בוא הביתה מהר שערך ארוך נערה שערך הקצר כל הקיץ איתנו דרכים לפרוח בתוך האדמה סבלנית וצברו כוח חזרתי אלייך אבל הייתי אחר שערך ארוך נערה שערך הקצר קצר
שערך ארוך נערה, שערך קצר. אלון עדר ומעיין לינק, כמובן. פרופסור אביגדור שנאן הוא היועץ אקדמי של בית אביחי ובעל המחבר של סדרת הספרים פירוש ישראלי חדש, האחרון שבהם ראה אור ממש לפני כשבועיים על ההפטרות, אבל יותר מהכל הוא ירושלמי, לפחות כמו יהודה עמיחי. קראתי פעם מחקר שירושלים מוזכרת בשירת עמיחי 220 פעמים. לא יודע אם יש קורפוס כזה למישהו אי פעם. אני חושב שאביגדור ייתן לנו איזושהי קריאה על ירושלים ועמיחי והחיבור ביניהם. אביגדור, בבקשה. ירושלים נזכרת בספרי הנביאים כ-560 פעמים. זה הקורפוס. אישי הנשיא, מכובדיי כולם, למה לא ניו יורק עם בתי מרומים ומחילות? למה לא רומא עם הקטקומבות? למה לא מכה עם האבן השחורה? למה לא ונקובר עם דגי הסלמון? שאלות אלה ודומות להן מקיפות את השיר שלפניכם על המסך ובחוברת היפה מסעי ידי בית אביחי. זהו השיר התשיעי בסדרה בת 28 שירים שכותרתה ירושלים, ירושלים. למה ירושלים? למעשה המשורר שואל למה לגור בירושלים. מה לא ולירושלים? הרי בעולם יש עוד ערים רבות ומפתיעות. גם פריז עם הכיכרות והסדרות, פטרוגרד והתונה ועוד ועוד ועוד. התשובה לשאלה הזאת נרמזת רק בסוף הסדרה ועוד נגיע אליה. בינתיים נקרא את השיר התשיעי, שהוא חריג ושונה בעליל מכל השירים האחרים, שכן שתי השאלות שהוא שואל הן מסוג שונה. השאלה הראשונה, למה ירושלים תמיד שתיים? של מעלה ושל מטה. הנשיא כבר ציטט את זה. של מעלה ושל מטה. ואני רוצה לחיות בירושלים של אמצע. בלי לחבוט את ראשי למעלה ובלי לפצוע את רגליי למטה. שאלה שנייה, ולמה ירושלים בלשון זוגית כמו ידיים ורגליים? אני רוצה לחיות רק בירושל אחת. כי אני רק אני אחד ולא עניים. השאלה הראשונה, למה ירושלים תמיד שתיים? אגב, למבוגרים בינינו, זה לא קשור לקידומת החיוג 0-2, מי שזוכר אבל ירושלים 0-2. השאלה הזו הראשונה היא קריאת תיגר על הרעיון האסכתולוגי של ירושלים של מעלה. רעיון זה בא לעולם סביב חורבן הבית השני, כאשר התקווה לקימומה של ירושלים בידי בשר ודם הוחלפה ביהדות ובעיקר בנצרות, בתיאור איזו עיר פלאית, פלאית, מסעי ידי האלוהים, שתרד מוכנה מן השמיים ותמחוק את חרפת החורבן. הציפייה הזו זרה למשורר, והוא רואה בהרמת הראש המטאפורית לקראת העיר השמימית תקוות שווא, שתביא רק להתעוררות והתפקחות בחוותה כואבת. אבל גם ירושלים של מטה, העכשווית, איננה תמיד לרוחו, כיוון שמתחתיה ישנה, כאמור בשיר 5, ירושלים של מטה שמן המטה. ירושלים של מטה מן המטה. ההליכה בה היא כהליכה, אני מצטט, על כתלים חרבים ושברי דוטות, כמו כלים מאוניות נבואה שטבעו מחוסי חלודה. זה לא חלודה, זה דם שלא יבש מעולם. עד כאן. ירושלים כזאת פוצעת את רגלי ההולכים עליה. המשרר מבקש לחיות בעיר שאין בה לא מן המשיחיות של מעלה, ולא מן הזיכרון הנורא של העבר. ירושלים של אמצע. המתוארת בשירים אחרים בסדרת השירים הזו בתיאורים יפהפיים שאין לנו בארבע הדקות הבודדות שהעמידו לרשותי הזמן הראוי לדון בהם או אף להדגימם. את השאלה השנייה שואל המשורר בהומור דק. בניגוד להבטה המדאיבה כלפי מעלה והצעידה המכאיבה כלפי מטה שהם בשאלה הראשונה, שולבו כאן גם הידיים הפרוסות אל כיוונים אחרים, ימין ושמאל, פוליטי, או חברתי, או דתי. גם את זה לא רוצה המשורר. אם רוצים לחיות בעיר, אזי ראוי שתהיה זו עיר של אמצע, עיר לא מפוצלת, לא במאונח ולא במאוזן. הכל משום שהמשורר אף הוא איננו כפול פנים, או כדבריו, כי אני רק אני אחד ולא עניים. ודומני שבזה השיב המשורר גם על השאלה למה ירושלים. בשיר מספר 8 שאל, למה ירושלים, למה אני?
ובשיר האחרון הסביר רעיון זה ואמר, למה ירושלים, למה אני, למה לא עיר אחרת, למה לא אדם אחר. ובזה הוא קרח את העיר ואת עצמו יחדיו. זה הוא ואיננו אחר, ולכן זו עירו ולא אחרת. אין הוא יכול שלא לחיות אלא בה. לסיכום, יהודה עמיחי מוכר מאוד בשירי ירושלים שלו, אבל אם האדם אינו אלא תבנית נוף מולדתו, הרי שלפחות בשיר זה מבקש המשורר שתבניתו שלו תהיה נוף המקום שבו הוא מתגורר. ממוצע, לא כפול פנים, מרגיע, לא קיצוני, שלב ומאוזן. הלוואי. תודה רבה. ממש תיאור הולם את ירושלים, מה שאמרת כרגע. מאוזן, רגוע, חותם על כל מילה. ירשת. אנחנו נתמודד. דוקטור מאיה טבע דיין, שהיא משוררת וסופרת ומרצה להינדואיזם, בחרה את אחד משירי הזמנים הכי יפים של עמיחי. ואני אומר שירי זמנים כי המוטיב הזה של זמן הוא מוטיב מאוד משמעותי בשירה של עמיחי, ואפשר לעשות אנתולוגיה שלמה רק משירי הזמן. והשיר היפה שהיא בחרה הוא מתוך שעת החסד, ורק השם הזה, שעת החסד, משהו שהייתי מאוד רוצה שנצליח להעניק לעצמנו בזה הרגע. דוקטור מאיה טבע דיין. צהריים טובים, אחר צהריים כבוד הנשיא, וכל המכובדות והמכובדים האחרים שכאן. אני אהיה מהירה, לא רק בגלל הזמן, חשבתי על 5 מחשבות בזק על עמיחי. המחשבה שעמיחי אגב היה אמור להיות כעת בן 100, העלתה מיד חיוך על פניי, כי הוא הרי לא בן 100, השירים שלו לא בני 100, הקול שלו לא בן 100, וגם כשאנחנו חושבות וחושבים עליו עכשיו, אנחנו לא חושבים על זקן בן 100, או על זקן בכלל. ולדעתי זו ההוכחה ששירה שומרת אותך צעירה, וגם שומרת את הזיכרון שלך צעיר, וזה יותר מכל בוטוקס או חומצות שמוכרים לנו, ואני שמחה להיות פה בשביל עמיחי הצעיר הנצחי. מחשבה שנייה, לעמיחי אני חייבת את ההבנה ששירה היא דבר חשוב מעין כמוהו. למדתי את זה כי הוא היה המשורר הראשון וכמעט היחיד שקראתי במשך שנים, ומה שהוא כתב היה לי חשוב מעין כמוהו. מחשבה שלישית, למדתי ממנו ששירה טובה למשפחה. אמנואלה סיפרה לי פעם שככה נראו החופשות המשפחתיות שלהם, בין קיבוצים ובתי הערכה, בכל מקום שעמיחי הוזמן לקרוא בו שירה, ואמרתי לעצמי, היי, זה רעיון מצוין למשפחה מהסוג שלנו, שלא משחררת את הילדות כל כך בקלות, ומאז בעקבותיו אני לוקחת את המשפחה שלי בארץ ובעולם בעקבות השירה, והנה הם אפילו פה בבית הנשיא. מחשבה רביעית, כיתומה, למדתי מעמיחי שאין גבול לכמה מותר לנו לכתוב על העבר, כי העבר לא עבר. הוא ממשיך ומתקיים סביבנו כל הזמן, בהווה, עמיחי התעקש על זה. ולכתוב על מי שמתו, זה לכתוב על מי שממשיכות להסתובב איתך רק שקופות. ולבסוף, למדתי ממנו שהזמן על כל מפגעיו, ולמרות שכמו שאומרים בהודו, הזמן מבשל את כל היצורים, הוא מביא איתו בונוס אחד בלתי מנוצח. רק בזכות הזמן וקוצר הזמן, יש לנו אהבה בצורתה העזה, הנוראה, הטובה. היא יכולה להתקיים רק כששעון החול עוזל, והזמן מתקצר ומתקצר. והשיר שבחרתי באמת מסביר את זה הכי טוב. אגב, כמה פעמים מופיעה אהבה בשירתו של עמיחי? לדעתי יותר את מי לשאול, על מי אתה מצביע? אדם חייו ארוכים מאוד, תשמעו, זה השיר הכי יפה בעולם, אני מאוד מתרגשת לקרוא אותו. אדם חייו ארוכים מאוד, לראות חול הופך כביש, וכביש שוב חול, ולאהוב שוב את האישה שפעם אהב. אנחנו מופתעים כל כך ממאות חגי חנוכה בחיינו, ומאלפי חגי פסח, ומרבבות ימי השבת, כמו כשאתה בא לארץ צפונית, בקיץ, והשמש שוקעת, והיום נמשך, ואתה אוכל, ושותה, ויוצא החוצה, והיום נמשך, ואתה אוהב, ואתה קורא, והיום נמשך. אבל אדם חייו קצרים. אילו חיינו חיי נצח, לא הייתה לנו אהבה ולא כאבה. אני זוכר שאמרתי לך לפני הרבה שנים, בואי אליי,
היי שלי, אני אוהב אותך כל כך. ובכית ואמרת, באת בזמן לא טוב, אני רתוקה בכל נפשי ובכל גופי לאיש היפה והרע הזה. והלכתי מאיתך, וליבי נשבר בתוכי. אבל אילו חיינו חיי נצח, לא היה נשבר ליבי. הייתי אומר לך, אין דבר, ניפגש בעוד 1,000 שנה, ואולי בעוד 1,000,000 שנה, ואז תהיי שלי. תודה רבה. אני בעד להוציא אלבום של מאיה תוות דיין קוראת שירי יהודה עמיחי, אם אפשר לארגן את זה. נראה לי שיהיה לזה ביקוש גדול. בהרבה מאוד מובנים, ממשיך הדרך של שירת יהודה עמיחי בשירה העברית הוא רוני סומק. לא צריך להציג את רוני מבחירי המשוררים העבריים היום. אני לא יודע כמה אנשים יודעים שאחד המורים של רוני סומק לכתיבה היה יהודה עמיחי בראשית שנות ה-70, בסדנת כתיבה שהייתה בעיר העתיקה בירושלים. אני צודק, אני לא מדבר שטויות, נכון? זה הכל מוקלט. אבל מאז נראה לי שלמדת לא מעט מהמאסטר, ומה שרוני הולך לעשות, אני הולך לעשות לכם ספוילר קטן, הוא הולך לקחת את השיר הכי משומש מלימודי הבגרות, אלוהים ירחם על ידי הגן, ולטעון שזה לא שיר על מלחמה, אלא זה שיר על אהבה. האומנם? רוני סומק. שלום לכולם, הגברת הראשונה, מיכל הרצוג, נשיא המדינה יצחק הרצוג, כבוד השופטת אסתר חיות, בית אביחי, אורחים יקרים, וכמובן חנה, אמנואלה, ואיפה דוד? ודוד עמיחי. נכון, לפני 50 שנה ניגשה גברת ליהודה עמיחי בבית הסופר בכיכר בתי מחסה בעיר העתיקה בירושלים, ואמרה לו, עוד מעט ערב יום הזיכרון, ואנחנו נקרא את אלוהים מרחם על ילדי הגן. הוא הסתכל ואמר לה, זה לא שיר מלחמה, זה שיר אהבה. היא כמובן לא הקשיבה, כיוון שהיא כבר ראתה את התלמידים עומדים עם הבריסטולים השחורים וקוראים את השיר הזה. ואני אמרתי לו, למה אתה אומר ככה? אז הוא אומר לי, היא קראה רק את הבית הראשון. כי מה אומר הבית הראשון? אלוהים מרחם על ילדי הגן, פחות מזה על ילדי בית הספר, ועל הגדולים לא ירחם, עוד ישאירם לבדם, ולפעמים יצטרכו לסחול על 4 בחול הלוהט כדי להגיע לתחנות האיסוף, והם שוטטי דם. אז לא נדבר על זה שבמקרה הזה הילדים הופכים להיות כמו הגדולים שזוחלים על החול הלוהט, כמו ארגזי החול בגני הילדים, אבל פתאום, ברווח הזה שבין הבית הראשון לבית השני מתרחש משהו נפלא, כיוון שמידת הרחמים האלוהית שהולכת ופוחתת ונמחקת מן העולם, במקומה באה מידה אחרת והיא מידת אהבה, ותראו איך יהודה עמיחי עושה את זה, בצורה מאוד מהוססת, כי זה לא כתוב כמו שהבית הראשון כתוב, אלוהים מרחם פחות וכו' וכו', זה מתחיל במילה אולי, אולי על אוהבים באמת, ייתן רחמים ויחוס ויצל כאילן על הישם בספסל שבשדרה הציבורית. כמעט תיאור הומלסי. אבל יש בעולם הזה, זאת אומרת, השיר הזה מדבר על האוהבים באמת, והם יקבלו את הרחמים ואת הצל וכו' וכו'. ועכשיו ישאלו אלה שעוד אין להם אהבה מה אנחנו נעשה בעולם, הוא יגיד, התחממו מאורם או מאור מדורתם של אלה שיש להם אהבה, אולי להם גם אנחנו נוציא את מטבעות החסד האחרונות שהוריש לנו אמא כדי שורשם יגן עלינו עכשיו ובימים האחרים. זה האקרובטיקה המדהימה של המשורר הגדול הזה. ואם אתם רוצים, בעיניי, למצוא את עמיחי מנסח את הפואטיקה שלו, הוא עשה את זה לדעתי בצורה המבריקה ביותר בספר שהוא כותב בעקבות צילומים שצילמו במדבר יהודה. הוא כותב שמי שמטייל במדבר לפי ספר תיירות או ספר היסטוריה, כמו שוכב עם אישה לפי ספר תנוחות. וזה מה שבעצם הוא עשה בשיר אלוהים מרחם על ילדי הגן.
אם אתם רוצים היסטוריה, אתם רוצים תיירות, תקראו את הבית הראשון. אתם רוצים להגיע לאמת שזה שיר אהבה, בבקשה. זה נמצא בבית השני והשלישי. פעם ראיינתי אותו, והציטוט הזה מופיע בקטלוג ספר שעמיחי חסון הוציא, שעשינו את ארוחה בבית אביחי, וחיפשנו משפט של יהודה עמיחי על העברית, והוא אמר, העברית הייתה פעם שפת הרחוב של אלוהים, והיום אני אומר בה דברים קדושים. באותו עת שבו אני כותב שיר, אני חותם על טופס מס הכנסה. וזו בעיניי אמירה, זה בעצם יהודה עמיחי שהולך עם הסלים שהוא קנה כדי להביא פירות וירקות לביתו, והוא יודע שהקדושה הזאת שבה נכתבים השירים, היא גם, היא, בסופו של דבר היא באותו דיו שעליו אתה כותב את דוח מס ההכנסה, ולסיום חמש שורות שחנה עמיחי מצאה אחרי שיהודה הלך לעולמו, ותראו כמה שהם, איזה שריר שירי יש בהם. בית אוהבים, זו הכותרת. בית מלא אורות, חבוי בגן, באפלה הגדולה. אם יהיה לנו מזל, יתמוטט הבית, והאור ישוחרר לכל העולם. תודה רבה. רוני, אני תמיד חושב על הציטוט שהבאת של עמיחי מול הציטוט הנגדי של עמוס עוז, שיש לו שני עתים, עת אחד שהוא כותב בו את הפרוזה, ויש עת אחר שהוא אומר לממשלה ללכת לעזאזל. אז אפשר להשוות פה את עמיחי שמשתמש באותו עת לעמוס עוז. אלון עדר לקח פסקה קטנה מתוך ארבעה שירי אנשים, מתוך הספר, מאחורי כל זה מסתתר עושר גדול, והלחין אותה לשיר שהוא פלא, על אדם וציפור. אלון, בבקשה, ומעיין ליני כמובן. ויש ציפור בשמיים שאולי שרה עכשיו שיר מתוק. יש ציפור בשמיים שאולי שרה עכשיו שיר מתוק. לו הייתי אדם איש רגליים על האדמה הגדולה והכבדה הייתי עומד ועומד ועומד. לו הייתי אדם איש רגליים על האדמה הגדולה והכבדה ולא זז משם לעולם. Thank you.
ויש ציפור בשמיים שאולי שרה עכשיו שיר מתוק, ויש ציפור בשמיים שאולי שרה עכשיו שיר מתוק. אחרונת הקוראות שלנו תהיה אישה שהשירה העברית קרובה לליבה. היא מעניקה בכל שנה פרס, שנקרא פרס רעיית הנשיא לשירה העברית. היה לי הזכות גם לזכות בפרס וגם להיות שופט בפרס. ואני חייב להגיד שכשהייתי שופט, לדעתי קראת יותר ברצינות את הספרים שעמדו מאשר השופטים. וכשלעצמו דבר מרשים מאוד. וגם בחרה שיר מאוד יפה. ציטוט קטן, טיזר מהשיר שהיא הגברת הראשונה מיכאל הרצוג תקרא, ותחשבו עליו. לא נזהרנו כשאמרנו בשנה הבאה. גברת הרצוג, בבקשה. כשנתבקשתי לבחור שיר של עמיחי, ניגשתי לספרייה בביתנו, הפרטי, יש לומר, וגיליתי שיש לנו די הרבה ספרים שלו, ואני חייבת להגיד שבזכות הנשיא הרומנטי, רוב השירים הם שירי אהבה. וצד את עיני, ספרון לא גדול של שירי אהבה, שהוא גם בעברית וגם באנגלית, שחלק מהשירים תורגמו על ידי עמיחי עצמו לאנגלית, והסתכלתי על הכריכה. הכריכה היא ציור של ראובן רובין, שנותן לנו גם השראה גדולה, זה לא שגל, זה ראובן רובין, למי שמתבלבל ולפעמים מתבלבלים. ולציור קוראים זר פרחים על כיסא בתל אביב, דווקא לא ירושלים, בתל אביב. אני תמיד חושבת שיש קשר כמובן בין שירה ואומנות, ולראיה היצירות הנפלאות של מרק ינאי בספר שהופק לצורך האירוע הזה. וכשעיינתי בספר גיליתי בצד של האנגלית הקדשה To Aura and Vivian, אורה חמותי, ויויאן הכינוי של חמי זיכרונו לברכה חיים הרצוג, Flowers from Reuben with poems of love from Esther. אסתר, אסתר רובין, אלמנתו של ראובן רובין, שהייתה חברה מאוד מאוד קרובה של חמותי. וזה נכתב פה חג שמח, פסח 1982. אז יש גם איזושהי סגירת מעגל כזאת, ובחרתי מתוך הספר היפה הזה את השיר מכתב. לשבת על מרפסת מלון בירושלים ולכתוב, מתוקים עוברים החיים ממדבר עד ים, ולכתוב, דמעות מתייבשות כאן מהר, הקטם הזה הוא דמעה שהמס עדיו, כך כתבו במאה האחרונה, הקפתי אותו בעיגול. הזמן עובר כמו אחד שבטלפון צוחק או בוחר רחוק ממני. את אשר שמעתי לא ראיתי, ואת אשר ראיתי לא שמעתי. לא נזהרנו כשאמרנו בשנה הבאה, או לפני חודש. מילים אלה הן כשברי זכוכית שאפשר בהן לפצוע או לחתוך עורקים לאלה העושים כך. אבל יפה היית כפירושם של ספרים עתיקים. עודף אנשים בארצך הרחוקה הביא אותך אליי, אך תורת סיכויים אחרת לקחה אותך שוב ממני. לחיות ולבנות אונייה ונמל בעת ובעונה אחת, ולהשלים את הנמל כשהאונייה
כבר טבעה מזמן. ולסיים, אני זוכר רק שהיה ערפל, ומי שזוכר כך, מה הוא זוכר? אני מרגישה שזה באמת השורה שנגעה בי הייתה באמת לא נזהרנו כשאמרנו בשנה הבאה. ואני מרגישה שיש פה באמת הרבה החמצות. אבל אני מקווה שלפעמים גם אוהבים נפגשים ונייחל שנפגוש את האהובים שלנו. תודה. אני מרגיש שאי אפשר לסיים אירוע על יהודה עמיחי בלי שיר שבמהותו עבורי הוא האסנס של שירת יהודה עמיחי, והוא נקרא תיירים, ואני רוצה ברשותכם לקרוא אותו. תיירים. ביקורי אבלים הם עורכים אצלנו. יושבים ביד ושם, מרצינים ליד הכותל המערבי, וצוחקים מאחורי וילונות כבדים בחדרי מלון. מצטלמים ממתים חשובים בקבר רחל ובקבר הרצל ובגבעת התחמושת. בוכים על יופי גבורת נערינו וחושקים בקשיחות נערותינו. ותולים את תחתוניהם לייבוש מהיר באמבטיה כחולה וצוננת. פעם ישבתי על מדרגות ליד שער במצודת דוד. את שני הסלים הכבדים שמתי לידי. עמדה שם קבוצת תיירים סביב המדריך ושימשתי להם נקודת ציון. אתם רואים את האיש הזה עם הסלים? קצת ימינה מראשו נמצאת קשת מן התקופה הרומית. קצת ימינה מראשו. אבל הוא זז! הוא זז! אמרתי בליבי, הגאולה תבוא רק אם יגידו להם, אתם רואים שם את הקשת מן התקופה הרומית? לא חשוב. אבל לידה, קצת שמאלה ולמטה ממנה, יושב אדם שקנה פירות וירקות לביתו. כן, זה שיר של מחיאות כפיים, זה פשוט... זה. אז אני מתפלל שהגאולה הזאת שעמיחי דיבר עליה תקרה בקרוב מאוד. אני רוצה להודות לכל המעורבים בערב הזה, ובפרט ליועצת הנשיא יובל ליפשיץ ולדניה לשד שהייתה פה עד לפני רגע ולא ראיתי אותה, וליעל שובי ולצוות של בית אביחי, לטלי בס, שרון גיני ויאלווית. ובהזמנתו האישית של נשיא המדינה יערכו צילומים עם נשיא המדינה למעוניינים בכך כאן על הבמה. רק מבקשים להישמע להוראות המארגנים ולשמור על הסדר. תודה רבה, ערב טוב ובשורות טובות.